שימו לב לשער הזה של האישה. השער הזה שיוצא היום. אין עליו דוגמנית, אין עליו אישה בכלל. שער שחור עם מספר טלפון של קו הסיוע לנשים שסובלות מאלימות. זה חריג בכל קנה מידה. כנראה נתקלתם בזה ברשת אתמול. למגזין לאישה, מבחינתי זה השער העוצמתי והחשוב ביותר. כוכבית 6724. גאוני בעיניי. קמפיין מעולה. אני לא ראיתי דבר כזה, אני לא זוכרת דבר כזה. המחויבות שלנו במערכת לאישה, בתור מגזין הנשים הפופולרי ביותר בישראל, היא לשפר את החיים של הנשים בישראל בכל התחומים. ולכן החלטנו השנה, ביום המאבק הבינלאומי באלימות נגד נשים, לחרוג לראשונה מזה 75 שנה מהתבנית הקבועה של השער שלנו, ולהפוך את הנכס הזה שיש לנו, שער לאישה, לערוץ מדיה להפצת המספר של קו הסיוע, במטרה פשוט להציל חיים. אלפי אנשים פשוט מצטרפים ליוזמה הזו ומשתפים את השער של מגזין לאישה כדי להפיץ את המספר הזה שרוב הנשים בארץ בכלל לא מכירות, והאימפקט פשוט פנומנלי. רק נאמר שבעקבות השער הזה, קרינה, עלייה של 500% בפניות לקו הזה.